בישראל. סטודנטים? כן, אתם. האמת, נכון שלא קל להיות סטודנטים בישראל. אתם לומדים ועובדים, משרתים במילואים ומעורבים בפעילות חברתית. אתם בטח שואלים את עצמכם, מי עומד בחזית איתכם ועבורכם? אנו כאן כדי שתגשימו את עצמכם. אנחנו נדאג לכל השאר. בשנת 2013 התאחדות הסטודנטים המשיכה לרשום הישגים משמעותיים. דאגנו לשמור על תקציב ההשכלה הגבוהה בקמפיין ארצי השכלה שווה צמיחה, שנחל הצלחה ומנע פגיעה בתוכנית השש-שנתית לפיתוח ההשכלה הגבוהה. נחלנו הצלחה במאבק על ביטול נקודות הזיכוי במס, שניתנת לכל אחד מכם לאחר לימודיו הטבת מס בשווי 1,000 שקלים בשנה. ניצחנו במאבקים אקדמיים והובלנו את הרפורמה במכללות הטכנולוגיות לעיגון זכויות הסטודנטים והגדלת התקציבים. לאחר מאבק בין 3 שנים גרמנו לקביעת נהלים אחידים והמועצה להשכלה גבוהה להתמודדות עם הטרדות מיניות. חיזקנו את מערך המלגות תמורה עם מעורבות חברתית של אלפי סטודנטים, ובכך חיזקנו את הסטודנטים והקהילה. ולראשונה מאז הקמת המדינה עזרנו בהקמת קרן מלגות ממלכתית לסטודנטים ערבים ולהנגיש את האקדמיה לערביי ישראל. הרחבנו את פרויקט קהילת הסטודנטים בלוד ושילבנו סטודנטים נוספים בפעילויות למען הקהילה, ואנו מתעתדים להתפתח לערים נוספות. גודל שווה עוצמה, ולכן דאגנו לצרף את עבודת הסטודנטים של האוניברסיטה הפתוחה, כוח של 50,000 סטודנטים נוספים. אז תלמדו ויתרמו חברתית. תעברו איתנו כשצריך. אנו נמשיך לעמוד בחזית עבורכם. התאחדות הסטודנטים בישראל, תגשימו את עצמכם, אנחנו נדאג לשאר. טוב, נתחיל. צהריים טובים לכולכם, ברוכים הבאים לאירוע הראשון של הבמה המרכזית במסגרת סמינר השנתי של התאחדות הסטודנטים בישראל. אנחנו מברכים את יושבות ויושבי הראש ואת נציגי האגודות שהגיעו לכאן היום. המטרה של אירועי הבמה המרכזית היא ליצור מקום מפגש בין סטודנטים לאישי ציבור וקובעי מדיניות, ולהעלות על סדר היום סוגיות מהותיות בחברה הישראלית. זאת מתוך שאיפה להפוך את הסטודנטים לשותף מרכזי בשיח הציבורי בכל נושא משמעותי. אנחנו מודים לאורחים המכובדים שנמצאים כאן היום, שר האוצר חבר הכנסת יאיר לפיד, חבר הכנסת בועז טופורובסקי ויושב ראש התאחדות הסטודנטים בין השנים 2008 ל-2010, וקצת מאחר אבל עוד מעט יגיע יושב ראש הוועדה לתכנון ותקצוב פרופסור מנואל טרכטנברג. דמויות מפתח במערכת ההשכלה הגבוהה. אני מתכבדת להזמין את יושב ראש התאחדות הסטודנטים אורי רשטיק. טוב, בוקר טוב לכולם. שר האוצר חבר הכנסת יאיר לפיד, חבר הכנסת בועז טופורובסקי, שיש לכם מניות, בוא נגיד שלא מבוטלות בהישגים שלנו בשנה האחרונה. עוד מעט גם מצטרף, כמו שענבל אמרה, פרופסור טרכטנברג, יוסי שלום, סגן יושב ראש ההתאחדות. מגיע לו הרבה כפיים. יושבות ויושבי ראש יקרים. כמו שענבל אמרה, המטרה של הבמה המרכזית היא לייצר פלטפורמה בינינו, בין הסטודנטים, לבין אישי ציבור, פוליטיקאים, כדי ליצור שיח בנושאים מהותיים שעל סדר היום. כל הנושאים המהותיים שעל סדר היום. אני מאמין, אנחנו מאמינים, שהאירועים מהסוג הזה יאפשרו לנו בסופו של דבר להגשים את הייעוד שלנו כמנהיגים צעירים ולהשיג את היעדים הסטודנטיאליים, את היעדים החברתיים ואת היעדים הלאומיים שלנו. הערה קטנה לפני שנמשיך, היה איזשהו ספין קטן בתקשורת אתמול שלשום על שכר לימוד. אני רק רוצה להבהיר, העלאה של שכר לימוד לא עומדת על הפרק, ואני מבקש לסיים את זה ולהמשיך. כמו שראינו בסרטון, הגענו להישגים מאוד מאוד משמעותיים בפעולות שלנו למען הסטודנטים בשנה האחרונה, לקידום הסטודנטים והסטודנטיות, ודרך זה גם לקידום החברה הישראלית. כמו שכולכם מכירים, אחד התהליכים החשובים ביותר שעשינו בחודשים האחרונים היה גיבוש חזון מערכת ההשכלה הגבוהה,
ביצענו אותו באמצעות שיתוף ציבור, התייעצות עם ציבור הסטודנטים בפרויקט שמוכר לכם, לכולנו, כולנו לקחנו בו חלק בתור הזירה. אנחנו למעשה בתור הנהגת הסטודנטים קיבלנו החלטה מושכלת ואחראית להיכנס לעובי הקורה, לבחון את הנושאים שקשורים להשכלה גבוהה, ליוקר המחיה של צעירים במדינת ישראל, ודרך הקידום של הנושאים האלה בעצם לקדם את החברה הישראלית כולה. אנחנו רואים את עצמנו כבסיס היציב והאיתן של החברה הישראלית, ציבור הצעירים והסטודנטים. תעבירי שקף, ענבל. אנחנו למעשה, כדי לגבש את החזון הזה, החלטנו להתייעץ ביועצים מספר 1 בציבור הסטודנטים. אנחנו ביצענו מחקר שכלל שיתוף ציבור, מחקר ענק, ראשון מסוגו, שכלל פנייה לכלל ציבור הסטודנטים והשתתפו בו באופן איכותני, רחב, מעמיק, לא פחות מ-6,000 סטודנטים וסטודנטיות מ-64 מוסדות לימוד בכל רחבי הארץ. זה הישג חסר תקדים, זה לא היה סקר, זה היה ממש תהליך. סטודנטים ענו, הגיבו, דיברו. הסטודנטים נכנסו לאתר, ענו על שאלות שהיו פתוחות לכל הסטודנטים, יכלו להגיב על תשובות, ואנחנו למעשה לקחנו את הדברים האלה והפכנו אותם לתובנות שלנו באמצעות כלים טכנולוגיים, כדי לברר מה העמדות שלהם בנושאים מהותיים, כמו שאמרתי, שנוגעים לסדר היום הכללי. אנחנו שאלנו את הסטודנטים 3 שאלות פתוחות. הסטודנטים קיבלו הזדמנות להוסיף לנו מידע, כמו שאמרתי, כדי לאפשר לנו לגבש מידע. השאלה הראשונה ששאלנו נגעה ליוקר המחיה. אמנם זה נושא שאנחנו תוכנים אותו מים, הנושא שצריך וחייבים להמשיך להתעמק בו. שאלנו את הסטודנטים מה צריך להשתנות כדי שנוכל ללמוד בראש שקט. השאלה השנייה ששאלנו נוגעת לתחומי העניין של הסטודנטים, לערך של הלימודים עצמם. שאלנו את הסטודנטים מה צריך לעשות כדי שילמדו תחומים שמקדמים אותם, אם רוצים לצאת לשוק התעסוקה, אם רוצים להמשיך במחקר, ואם רוצים להשאיר את עולמם הפנימי. כל הנושאים האלה הם חשובים, לא פחות אחד מהשני. וכמובן איך הם היו רוצים לראות את חוויית הלמידה וההוראה בעתיד. יש הרבה מאוד דמויות מפתח שהצטרפו לתהליך וסייעו לנו בו. אחד מהם שר האוצר, אני מניח שאתה אחר כך תרחיב בנושאים האלה, אנחנו נשמח לשמוע. וגם אישי ציבור נוספים, כמו למשל, לדוגמה, חברת הכנסת זהבה גלאון, יושב ראש נשיאת אוניברסיטת בן גוריון פרופסור רבקה כרמי, חבר הכנסת שאול מופז ועוד רבים נוספים וטובים. ועכשיו אנחנו התחלנו בתהליך של עיבוד הנתונים ושל הפקת המסקנות. על קצה המזלג חלק מהתובנות שהעלו הסטודנטים בתהליך הזה. הדבר הראשון כמובן, אמנם אנחנו אומרים אותו וחוזרים עליו, אבל זה נושא שפשוט לא נפתר ואנחנו מאוד רוצים לראות איך הוא ייפתר בעתיד, נושא של יוקר המחיה. אז כמובן שדרושה הוזלה משמעותית ביוקר המחיה של סטודנטים ויוקר המחיה של צעירים. בתחומי הדיור, תחום הדיור עלה בתהליך הזה, כמעט בכל תובנה שסטודנטים ענו עליה, דיברו על תחום הדיור, בכל מיני, אגב, בכל מיני צורות. תחבורה ציבורית, הוצאות ללימוד נלוות. דבר נוסף שסטודנטים דיברו עליו זה יצירת שיטות חדשות למדידה ושיטות חדשות להערכה. אני מניח שגם שר החינוך מחר יתייחס לדברים האלו, גם בהיבט של פסיכומטרי וגם בהיבט שבכלל אי אפשר למדוד בני אדם את כולם באותה צורה זהה ומכנית. נושא מאוד מאוד חשוב, על מערכת ההשכלה הגבוהה חייבת לשלב בין עולם הלימודים לעולם התעסוקה, לעולם העבודה. סטודנטים רבים שבאים ללמוד עושים את זה כי הם רוצים להיות אזרחים יצרנים, כי הם רוצים להשתלב בשוק התעסוקה, והרבה מאוד פעמים יוצאים מערכת ומרגישים שהמערכת פשוט לא נתנה להם את הכלים לצאת לשוק התעסוקה באמת. כמובן, שוב נחזור ליוקר מחיה, על המדינה לדאוג לתמיכה כלכלית לסטודנטים במהלך הלימודים, וגם היבטים כמובן של איכות ההוראה. תובנות זה נחמד, אבל מה אנחנו מתכוונים לעשות עם התובנות האלו? אנחנו מתכוונים להפוך אותם ליעדים, שאנחנו נשיג אותם תוך עבודה קשה, יעדים שישפרו משמעותית את אורח החיים של הסטודנטים והצעירים במדינת ישראל. ויש לנו גם ציפייה, הציפייה מכבוד שר האוצר, משר החינוך שיהיה פה מחר, מיושב ראש הוות"ת שיצטרף אלינו עוד מעט, זה להיות שותפים ומחויבים ליעדים שלנו כדי לקדם אותם לטובת החברה הישראלית. אנחנו רואים את עצמנו שותפים, ואנחנו נשמח להיות שותפים שלכם בהיבט הזה. אני רוצה לחזור לתחום הדיור. כמו שהזכרתי, הדבר המרכזי
שעלה בתשובות של הסטודנטים הוא הצורך בדיור לצעירים ולסטודנטים. זה עלה אגב בהמון צורות. פיקוח על שכר דירה, מעונות לסטודנטים, סבסוד לקהילות סטודנטים שמעורבות בקהילה ועוד הרבה מאוד דרכים. זה לא נושא חדש, אנחנו כבר דשנו ואנחנו מדברים עליו ואנחנו חוזרים עליו, אבל לצערנו זה נושא שפשוט ממשיך להדהד בלי הפסקה. אנחנו מרגישים שהוא לא בא ולא מתקרב לכדי פתרון. בעיית הדיור בישראל היא נושא כואב, ובפרט בקרב ציבור הצעירים ובקרב ציבור הסטודנטים. אנחנו יודעים שרוב הסטודנטים היום נאלצים לשכור דירה במחירים מופקעים, ולא רק שההוצאה אגב היא גדולה, הם גם מקבלים תמורת ההוצאה הזאת תנאים לא משהו, בוא נגיד ככה, חיים בדירות ישנות ומוזנחות. ניקח לדוגמה סטודנט מקריית שמונה שלומד במכללת אפקה בתל אביב, משלם שכר דירה באזור המרכז של 2,700 שקלים כדי לגור עם עוד 2 שותפים בדירה רעועה, והסכום הזה בממוצע מגיע עד ל3/4 מהמשכורת שלו, אם הוא עובד. וכל זאת מפני שלא היה לו מקום במעונות, כי פשוט אין מספיק מקום במעונות לסטודנטים. רק ל6% מהסטודנטים במדינת ישראל יש אפשרות לגור במעונות. זה הנתון האמיתי והכואב היום. לא כמו אותו סטודנט מקריית שמונה, יש הרבה מאוד סטודנטים שנאלצים לחיות אצל ההורים. ולצערנו הסטודנטים האלו מהווים גם נטל כלכלי להורים. מדובר בפגיעה כלל משקית, לא רק בסטודנטים ולא רק בצעירים, אלא גם בהורים שלהם. במיוחד בתקופה שיש הרבה מאוד משפחות שלא מצליחות לשרוד כלכלית. אני אומר שוב, בעיית הדיור לצעירים היא אקוטית וחייבים לטפל בה באופן מיידי. יושבים פה שר האוצר יאיר לפיד, עוד מעט תצטרף יושב ראש הוות"ת מנואל טרכטנברג, חבר הכנסת בועז טופורובסקי, שכיבדו אותנו, וזה ממש לא מובן מאליו והגיעו לכאן היום, ואני מודה לכם על כך. זה בהחלט משמח שאתם כמנהיגים מוכנים לשמוע, אבל זה לא מספיק. אנחנו רוצים שגם יתר המנהיגים ומקבלי ההחלטות, כמוכם, יתייחסו אלינו הסטודנטים והצעירים, שישמעו אותנו ויקחו אחריות. אנחנו קוראים לכם